הלילה אתה מפרסם הערב לראשונה על התיאום הצבאי בין ישראל לארצות הברית לעניין ההגנה המשותפת. נכון, בעצם אנחנו מדברים על הערכת מודיעין שבעצם קופצת בתקופה האחרונה שאומרת נערכים לקראת מתקפה איראנית נוספת בעקבות רצף הפעולות שלנו גם בלבנון וגם על פי פרסומים זרים בשטח איראן. בעקבות כך, גם צה"ל וגם סנטקום, פיקוד המרכז האמריקני, מקיימים ישיבות משותפות על הידוק השורות ההגנתיות לקראת מתקפה אפשרית מהסוג הזה, ולא רק, מנסים לרתום גם מדינות נוספות בעלות בריתנו, וכמובן שבקשר טוב עם ארצות הברית, לאו דווקא כאלה שאנחנו יכולים לדבר עליהם באופן רשמי, כדי לבלום מתקפה אפשרית. אפשרית, אך לא רק, במידה ואכן היא תהיה, הפעם אנחנו מדברים על זה שבישראל נערכים להגיב ובאופן מוחץ לאיראן, ויש אפילו מי שיגיד בדרג המדיני הבכיר, הלוואי שהם הפעם יתקפו אותנו, אנחנו לא נעבור לזה לסדר היום.